בסרטון הבא נלמד מהו הסטודיו וכיצד ליצור פעילויות. על מנת לגשת אל הסטודיו, יש ללחוץ על הרובריקה של צרו פעילויות. לאחר מכן ניגש אל סטודיו קוגנישיין על ידי לחיצה על התחילו ליצור. הסטודיו מהווה מאגר גדול של מילים ותמונות שניתן למצוא לפי מסננים שונים. השתמשו במסמנים שבצד ימין של המסך כדי לצמצם תוצאות. הגדירו מאפיינים רלוונטיים, למשל יצורים ספציפיים שתרצו למצוא בהם מילים, מיקום ההגה בתוך המילה, מספר הפעמים אשר יחזור, אורך המילה, סוג העברה וכו'. כעת נותר לבחור אילו מילים נרצה להכניס לרשימה. נסמן את המילים אשר נרצה שיופיעו ברשימות שלנו. ניתן לשנות את סדר המילים בתוך הרשימה על ידי גרירה מעלה או מטה. ניתן גם להסיר מילים מתוך הרשימה על ידי לחיצה על X. וניתן אף לחפש מילים באופן ספציפיות. בשורת החיפוש שמאלה. לאחר שהרשימה הנבחרה מוכנה, נלחץ על התחלה. כעת נותר לבחור את תבנית הפעילות. ניתן לבחור בתבנית של כרטיסיות, ליצירת כרטיסיות של תמונות או לוחות מרובות תמונות, וכן משחק זיכרון. בכל פעילות כזאת יש לבחור את מבנה ואת ההגדרות הפעילות אשר אנחנו נרצה. ניתן לבחור כמה תמונות יופיעו, כמה זוגות, האם נרצה תמונה וטקסט או רק טקסט, וברגע שמסיימים להגדיר, אנחנו נלחץ על התחלה, וכך הפעילות מוכנה.